היי, כאן איתן, מ-LYD. היום אני רוצה לדבר איתכם על נושא ביטוח. ביטוח דירה, ביטוח משרד או ביטוח חנות. בביטוח דירה יש סעיף שמדבר על נזקי צנרת ומים. בסעיף נזקי צנרת ומים יש תת סעיף שבו מופיע אפשרות לבחור שרברב מההסדר או שרברב פרטי. ופה אני נכנס לתמונה. מניסיון של שנים בתחום ניהול הנכסים ושמאות הרכוש, אני ממליץ בחום, אפילו אם זה תהיה תוספת קטנה בפרמיה, לבקש שיהיה שרברב פרטי. שרברב שאתם מכירים או שמעתם עליו או שאתם מכירים אותו מחברים, בהמלצה חמה שזה יהיה רשום בפוליסה, בכדי שהוא יוכל להגיע בזמן, לראות את הנזק, לטפל, להסתכל, לחוות את דעתו, אחד שאתם סומכים עליו ומאמינים בו. בזמן שהשרברב מגיע לראות את התקלה ומאבחן אותה, בבקשה, לא לעשות שום דבר, אבל שום דבר לפני שאתם יוצרים קשר עם סוכן הביטוח שלכם או חברת הביטוח. לעדכן מה השרברב זיהה, מה הבעיה, מה העלות, ורק אז, כאשר חברת הביטוח או סוכן הביטוח מאשרים לכם את התיקון, רק אז לבצע את התיקון. לא לעשות שום דבר לפני כן, גם אם זה לוקח קצת זמן. הכל חייב להיות לפי הספר, מתועד ומסודר. אז הטיפ של היום זה שרברב פרטי, לתעד ולדבר מול סוכנות הביטוח או סוכן הביטוח, כדי שכל הנושא התיקון יהיה מושלם וטוב. לשאלות נוספות אתם מוזמנים להיכנס לאתר או לדבר איתי, איתן, LYD, תיווך, שמאות רכוש וניהול נכסים פרטיים, 054-9485-385. ניפגש בסרטון הבא. ביי.